אנחנו בעצם לא השתחררנו מהיחידה, כמו שאפשר להגיד. אנחנו עושים מילואים מהיחידה מ-2017, ששם השתחררנו. ואנחנו בעצם בשש שנים האחרונות, עוד מעט 7, משמשים כפלגת המילואים של היחידה. הדבר הזה, הוא נשאר איתך, וגם איך שאתה עושה את הקליק הזה וחוזר לתפקד כצוות, אז דברים עובדים באותה צורה, אפשר להגיד אולי אפילו יותר טוב, בצורה קצת יותר בוגרת. ב6 באוקטובר הייתה חתונה לחבר מהצוות, לקונפינו. חתונה מדהימה בבית שלו. חגגנו את החיים, באמת, היה כיף לא נורמלי, היינו כל הצוות ביחד, וקבענו 6 שנים ביחד אצל מגן בבית. ממש סיימנו את החתונה שיכורים, הלכנו לישון. ואני קם ב7 בבוקר. ברדה מתעורר מזה שאבא שלי פותח את הדלת ואומר לו, ברדה, קום, מלחמה. קשה להאמין. זאת אומרת, אנחנו מתעוררים כולם ביחד, רואים את התמונות בטלוויזיה, נדהמים. כל אחד נוסע הכי מהר הביתה, אוסף את הציוד שלו, כדי לעוף לשרגע. מ-0 ל-100 להפוך קערה, זה משהו שמאפיין את אגוז, מהרגע הראשון בטירונות שחופרים לך את זה, שם זה מה-0 ל-100 הכי גדול שאלנו בחיים בעצם. זה שבוע שאתה לא יודע איך אתה, קודם כל אתה לא מאמין איך נכנסת אליו, אתה לא יודע איך אתה תסיים אותו, אם תסיים אותו בכלל, מפחיד, וורזון מטורף. מגיע ארוחת שישי, ארוחת ערב, פרסו כזה לכל היחידה, מלא שולחנות כאלה עגולים, איזה מיני חתונה כזו. ותחושות קשות, אנשים לוקחים את האוכל עם הראש למטה, מתיישבים, אוכלים, שקט גמור. אני תופס את ברדה לידי, אני אומר לו, ברדה, מה אתה אומר? להתחיל לשיר? בוא נעשה עדים לנו כוכבי מרום, למה כולם בשקט? צריך להעיר אותם. אני עולה למעלה למחולה, לבד, מסתכל על כולם עם ראש למטה, ואקלי כפיים. לאט לאט אנשים מסתכלים וזה, ומתחילים, עדים לנו כוכבי מרום. זה שינוי פסיכי, אתה פתאום מבין שאתה חלק מכוח עצום שהוא יחידת אגוז. אנשים עם כיסאות בידיים באוויר ככה, עוד שנייה יראו שם מצורות כאילו אנחנו בחתונה. אנחנו רוצים להגיד לכם מכל המילואים שאנחנו פה מאחוריכם, אנחנו שמחים להיות איתכם, ואנחנו הולכים לציין אותם. מסתכלים אחד על השני, ואני הרגשתי לפחות משם שאני צריך את זה ויצאתי לדרך חדשה, ואני יודע שזה היה משמעותי גם להרבה לוחמים אחרים. זה מציף אותך בביטחון, תחושה מדהימה, וזה משהו שהיינו ממש צריכים. כל היחידה הייתה צריכה את זה, ראו עליהם. אני חושב שהמגנן של הצוות שלנו הפך להיות הבית, זה ממש הורגש. אנשים עלו לרגל. תשמע, זה מקום שהוא מספק לך אתנחת רגע, אתה שם את הרגליים רגע על השולחן ומשתף אנשים שהם קצת יותר בוגרים ממך, שיכולים לתת לך אוזן קשבת ואולי פרספקטיבה שונה על הסיטואציה. הרבה פעמים היו צריכים איזו זריקה של ביטחון, כי הלוחמים שהיינו איתם, הסדירניקים, זה אריות שאי אפשר לתאר בכלל, אבל הם היו צריכים רגע את מי שיגיד להם שהם יודעים, שהם יכולים, שאנחנו איתם, שאנחנו מאחוריהם. צריך להגיד את זה שחור על גבי לבן. אין על אגוז בעולם. זה נסח בנו כל כך הרבה ביטחון לדעת שאנחנו משרתים הלוחמים הכי טובים בצה"ל ועושים את הפעילויות המעניינות ושיש לנו על מי לסמוך, וזה פשוט היה כבוד גדול ועדיין כבוד גדול לקחת חלק במלחמה הזו ולקחת את החלק הזה עם הלוחמים המדהימים האלה ועם היחידה המטורפת הזו.